לפני שנים רבות, אבא שלי ואני עברנו הרבה זמן במדבר של טעיף. חיפשנו חלקים ארכיאולוגיות של אוכלוסייה עתיקה. החיפושית של האבן האדומה, חשבנו שזה היה רק סיפור, ובאופן פתאומי נמצאת בידינו. הבדק שלה היה יותר חזק מהשמש, והיופי שלה בדיוק כמו הכוח שמסמם. כשעוברים הרבה זמן במדבר, מרגישים כשמישהו קרוב. אבא שלי כבר ידע שהוא נמצא שם. האיש הזה, אבו רפיח, ראש קבוצה בדואינים שמוכרים חלקים ארכיאולוגיות בשורה לא חוקי. ולנו היה מה שהוא רצה, החיפושית של האבן האדומה. ברחנו במהירות אפשרית. כשהגענו לכפר, הרגשנו שהכל היה מתוכנן מההתחלה. לקחו אותנו לפניו. אבו רפיח היה איש מגיל ומיוחד במינו. נתן פקודה, ומאותו רגע לא ראיתי את אבא שלי יותר. ואני עדיין מחפשת את ההזדמנות להרוג אותו. Desnúdame y átame, sométeme.
olvidarás de mí. La tortura es más bella, sí, la siento con la furia de tu olor. Toma lo que quieras, haz lo que tú quieras, despacio. Desnúdame y átame, sométeme. Desnúdame y átame, sométeme.